בשבוע הבא ימלאו 30 שנה לליל הגלשונים. שישה חיילים נהרגו אז בפיגוע שעשה מחבל שחדר מלבנון באמצעות גלשן אוויר. הנה דברים שכותבת מיכל שמואלי. יש לי חלום שהשנה, 30 שנים אחרי שהוא נהרג, ממש כמו באותו יום, רבים התקבצו סביב הקבר שלו והזכרו לרגע יחד איתנו את ניב שהיה ואיננו. מיכל, שלום. שלום. מיכל, אחיך ניב זכרו לברכה היה כאמור אחד מתוך שישה חיילים שנהרגו בפיגוע הזה. 30 שנה חלפו, מה את זוכרת מאז? אני זוכרת את אותו לילה בעצם לפנות בוקר, שדפקו לי בדלת וביקשו אותי מהצבא, מה שהיה מאוד מוזר בשבילי. אני עומדת עם הילדה שלי שהייתה בת שנתיים על הידיים, וקצין במדים מקומטים אומר לי, קרה אסון וניב נהרג. ומאז בעצם זה מתגלגל. קודם ההבנה או הניסיון להבין מה קרה ואיך הוא נהרג. אני הייתי אצלו בשבת ממש לפני כן, ופגשתי חייל שמח, שמאוד אהב את מה שהוא עושה ואת המקום שהוא נמצא בו, ופתאום אומרים לי שאחי הצעיר נהרג. ומה גורם לך 30 שנה אחרי לרצות, את אומרת, לשחזר את המעמד הקשה הזה של ההלוויה, את ההלוויה של אחיך? את קוראת לכמה שיותר אנשים להגיע להזכרה שלו בשבוע הבא. אני בתקופה האחרונה ככה חשבתי בתוכי מה עובר בתוכי, מה קורה לי. בעצם אנחנו זוכרים את ניב כל יום. בנסיעה לחול לפני כמה שבועות, היה לי הרבה זמן לחשוב. ופתאום חשבתי ש30 שנה זה אולי רק תאריך, אבל זה משהו שהייתי רוצה לשחזר. שאנשים שגם ליוו אותנו במהלך כל השנים האלה בהזכרות, יחזרו ויהיו איתנו, אבל גם אנשים שלא הכירו, שלא היו, שלא שמעו עליו, או אולי למדו תוך כדי על ניב, בימי הזיכרון, באירועים שאנחנו מספרים עליו, יבואו ויהיו חלק מאיתנו בהזכרה. ומה קרה מאז שפרסמת את הפוסט הזה? האמת היא, הייתי ממש מופתעת, כי לא ציפיתי, לא ציפיתי שזה יגרור ככה כזה גל של תגובות. כתבתי משהו ממש מתוכי. אני כותבת הרבה וכתיבה זה דבר שמאוד יקר לי. וכתבתי ופרסמתי כמה תמונות של ניב. והתגובות פשוט שתפו את הפייסבוק. זה ממש הפתיע אותי. כן, וזה מה שניב ביקש שנזכור אותו. ההזכרה של ניב כאמור ביום שישי, 24 בנובמבר, בבית העלמין הצבאי סגולה. ומיכל, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, מיכל.